מאז שנפגשנו עליו התגרות שזו הפעדה המדוגה של סיכות רגע לרגע הבנתי יותר שכאן זה התחיל ולא ייגמר רגע, בואי, יאללה, ניתן בו, עזור את האימומה טיפה מהצד אם אפשר? תודה לא ככה חשבנו אולי על החתונה, על הטקס, על חברים, על הריקודים. זו תקופה שבה יש הצטמצמות של האדם מהחופשות שלו, מהעבודה שלו, מהקריירה שלו, תחת השם, חופשה, חלת וכו' וכו', ומשאירים אותו בתוך דלת אמותיו בין ארבע קירות הבית. ברוך אתה אדוני מקדש עמו ישראל על ידי חופה וקידושים. את מקודשת לי בטבעת זו כדת פושה וישראל. מקודשת, מקודשת, מקודשת. סימן טוב, סימן טוב ומזל טוב. סימן טוב, סימן טוב ומזל טוב. מזל טוב וסימן טוב יהיה לנו. תלית הזאת, יש לך אירוע חדשה חדשה, דברים חדשים, מציאות חדשה בעולם. אם אשכחך ירושלים, אשכח ימיני, תדבק לשוני לחיקי, אם לא אזכרכי, אם לא אעלה את ירושלים על ראש שמחתי. מזל טוב! Yeah.